במוטיליטי קוראים לו induction. טסט הקשבה. בדרך כלל מה שקורה, וזה גם כן קצת ככה בקרניאל, יש לנו flexion, extension, flexion, extension, flexion, extension, flexion, ופתאום סטילפות. לא קורה שום דבר. ואז עוד פעם זה חוזר. flexion, extension, flexion, extension, flexion. אותו דבר במוטיליטי. אותו דבר. זאת אומרת לכל תנועה גם כן יש לה אינרציה. זאת אומרת, אם אני עושה אקספיר, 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 אוקיי? לפני שזה חוזר לאינספיר, לפני שזה חוזר לאינספיר, צריך לעצור. אני לא יכול להיות באקספיר ובאינספיר באותו זמן. בלתי אפשרי. וזה תנועה. זאת אומרת, אני הולך, כשאני רוצה לחזור, כדי לחזור אני צריך רגע לעצור. עכשיו, בדרך כלל, בכל המחזורים, וגם כן בפיירם, מה שמרגישים זה הולך ומיד אחר כך כמעט חוזר. הולך ומיד אחר כך כמעט חוזר. אחר כך הולך ולא חוזר מיד. לא חוזר מיד. אחרי כמה פעמים. זה בדרך כלל הסטילפול. זה הסטילפול. יש לזה משמעות. ברונו יסביר לכם את זה בקרניאל. אבל יש, זה נקודה איפה המתח בין הסינוסים והממברנים בדיוק